Ihr mit? שלום. כן, הנה, מקלחות פתוחות. אפשר להתקלח זריז. שירותים פה, את רואה? את רואה איזה קרוב השירותים? הנה, טורנדו. אחד לפני האחרון, פה את. טורנדו. רגע? לא, זה טובגו. היא אמרה טורנדו, המצחיקה. לא, טורנדו סטריט. הנה, טורנדו. הלו. היחידה למטה. וואי, תראה את זה, את זה של השיקויים. מעבדה של אביאן. זה איקאה. בוא, תעמוד פה. תעמוד פה.
יש לך מפדלת, כאילו לא חשמלי. זה די ג'י נוסע. Dance with me, move your body, relax with me.